מה לומר על גזירת המעונות שיוצאת עכשיו לפועל? האם צודקים הטוענים שלא הגיוני שאברכים יקבלו הנחה כל זמן שהם אברכים? לבטל את ההנחה שאברכים מקבלים על המעונות. מי שלומד, לא משנה מה, צריך לבוא לקראתו, כי אנחנו רוצים מדינה של אנשים משכילים. בין שהם לומדים מתמטיקה ופיזיקה, שיש לזה שימוש מעשי, בין שהם לומדים באוניברסיטה ספרות והיסטוריה ופילוסופיה, שאין לזה שימוש מעשי. אבל רוצים אנשים משכילים במדינה. ועל הסטודנטים, המדינה מוציאה הון עתק, אוניברסיטאות יפות, לא כמו פה איזה חצי מבנה עם רבע כיסא, ומשכורות עצומות למרצים, ואם זה מדעים, מכשור עצום, כל סטודנט הוא עולה למדינה אלפים אלפים בחודש, וזה כדאי. ופה הוא לומד תורה, אז זה מביא ברכה לאומה. זה לא משנה אם הוא מורה או לא מורה, מלמד, לא מלמד. וכי כל מי שלומד היסטוריה באוניברסיטה, יהיה פרופסור היסטוריה או פילוסופיה, אפילו הוא לומד מתמטיקה. אלא אנחנו רוצים אנשים משכילים באומה, כל אומה, וזה נותן לאומה חוסן וגבורה וחוכמה והצלחה בכל התחומים. לכן אברך שלומד תורה שנה, 10 שנים, 20 שנה, 40 שנה, 80 שנה, צריך לעשות לו הנחה כדי שאוכל ללמוד בשקט. טוב, יש אנשים שלא מבינים ערך התורה, אז בגלל זה אין לה ערך? גם אנשים לא מבינים למה צריך ללמוד מדעים תיאורטיים כגון מתמטיקה, אז זה ריק, אז זה לא שווה. או ללמוד מדעים הומניים, פילוסופיה, דברים כאלה, אז בגלל זה זה לא שווה? בגלל שאנשים לא מבינים? רק הייטק זה שווה. עכשיו, זה נכון, הרמב"ם כותב שמי שלומד תורה אסור לו ליהנות מעולם הזה, הלכות תלמוד תורה פרק ג', אסור ליהנות מן התורה וכל וכל. אבל הלאה, הוא דעת יחיד, הפוסקים חלקו עליו, שולחן ערוך לא פוסק כך, אלא מי שלומד תורה מותר לקבל כסף יתר על כן. הרמב"ם עצמו כותב בפירושו על פרקי אבות, קרדום לחפור בו, שהנחה הוא יכול לקבל. כי הנחה זה לא איזה הטבה ישירה נקודתית ללומד תורה, אלא עושים הנחות לכל מיני אנשים, אז גם לא יעשו הנחה. זה לא נקרא ישירות נהנה מן התורה. או האדם הזה מקדמים לו את התור, תקדם לו את התור. מה, הוא נהנה מהתורה? והרבה אנשים מקדמים את התור, אז גם הוא במסגרת של הרבה אנשים. כלומר, גם על פי התורה, גם על פי שיטת הרמב״ם, מאוד מחמירה בזה, שאין הלכה כמותו, שאסור לאברך לקבל כסף, אבל הנחה הוא יכול. גם הכסף משנה עצמו אומר שעם שיטת הרמב״ם, אין אין גדיים אין תיישים. ועוד הוא אומר, זה מי שלומד תורה כדי להרוויח כסף. אבל מי שמקבל כסף כדי שאוכל ללמוד תורה,
זה מותר. ונימוק שלישי הוא מביא. את לעשות לשם, נו מה אתה רוצה? הוא לא יכול לתפוס. ולכן, מי שרוצה ללמוד תורה, תן לו ללמוד תורה. אתה רוצה שילך לעבוד, להתפרנס? אין בעיה. תשכנע אותו. ראשי הישיבות ישכנעו אותו. שילך לעבוד. זה חשבון אחר. זה עניין חינוכי. צריך לתת אמון בתלמידי חכמים שהם יודעים מה שהם עושים. מותר מחלוקות בין תלמידי חכמים. אבל אם הוא רוצה ללמוד כל החיים, בלי ללמד, סתם יושב במזרח ולומד, זה 100% בסדר. אלא מה? זה בגלל ש... זה לא אוהבים, יש שלא אוהבים את החרדים. וכן, האם מה שמעלים את מחירי החד פעמי זה טוב או לא שעכשיו עניים יימנעו מלקנות? כמובן, חרדים, רבים מהם הם עניים. שוב פה, זה לא טוב שמשתמשים בכלים חד פעמים, זה מזהם את הטבע. אבל צריך דאגה אקולוגית, נכון, ולא לזהם את כל כדור הארץ. אבל אפשר לדעת מה אתם מתנפלים דווקא לחד פעמים? רוצים רשימה שכל הדברים שהורסים את האקלים, תיקחו את החוברת שלי ששכחתי את השם, קונטרס משהו, 20-30 מאמרים על הנושא הזה, קונטרס כדור הארץ, אולי זה השם. אולי תשימו קנס, העלאת מחיר על כלים חד פעמיים, יוקרתיים ויפים, שהרישירים קונים. אולי תדאגו שלא יזרקו פלסטי לים. פה זורקים להשפע, קוברים. טוב, זה בעיה, קוברים. אבל יש איפה לקבור. אבל אתה זורק לים, זה לא מתפרק. יש אי של פלסטי, קוראים לו יבשת השישית. אי קילומטרים, קילומטרים של פלסטי. למה אי? כי ידוע בים יש זרמים עיגוליים. אז שם זה מצטבר. הפלסטי בים, הוא מזהם את כל האלמוגים, שיש להם תפקיד חשוב באקולוגיה. הוא מזהם את כל הדגים. הדגים אוכלים פלסטי. כמובן, הם לא אוכלים איזה חתיכה כזאת. זה מתפרק לחלקים קטנים, הם אוכלים. אז הם אוכלים. ואתה אוכל את הדג, אתה אוכל פלסטי, שנמצא בתוך הדג, בצורה מיקרוסקופית. אתה לא יכול לראות את זה, במיקרוסקופ. אז אולי תשימו שומרים על הים, שלא יזרקו לים אשפה. אבל זה רחוק מפח אשפה. תעשו הסעה, בסדר. למה פתאום על זה? למה? אולי, מה? אני חושב זה בגלל שבאירופה, מהתחיל יולי, אסור לגמרי, לא על אדמס, אלא אסור לגמרי למכור או לייצר כלים חד פעמים של אוכל, של פלסטיק, סכום, צלחות, כוסות. לגמרי, ידוע, וזה דבר טוב מאוד. אבל אם אתה באמת דואג לאקולוגיה, מעבה את שכבת האוזון, ובגלל זה הכדור הארץ מתחמם, דו תחמוץ את הפחמן,
פחמן דו חמצני, CO2, ממה? מבעירה. של מה? מדלק רכבים, גם בתי חרושת וגם רכבים. אז אולי תעלה את המחירים של הדלק, ואולי תמלא את כל העיר אופניים. יש פה ושם חצי אופניים. אולי הנזק הזה הוא לאין ארוך יותר גדול. חימום כדור הארץ, הקרחונים נמסים, בקוטב הבנקיזה נמסה, הים עולה. עוד מעט זה המשך ככה, הוא יציף מקומות, יצטרכו להגר. החשבון הוא 800 מיליון פליטי אקלים. תל אביב יהיה תחת המים, ילכו לגור ביהודה ושומרון. אז להמשיך. טוב, בתל אביב יסתדרו, נבנה איזה קיר או משהו. הים מתחמם. איך קוראים לזה? הנחלים בארץ מתייבשים. אז הצמחים סובלים, אז בעלי חיים מתים, הים מתחמם. תשאל כל דייג, הוא יודע שהמים מתחממים. מה, הוא קנה טרמומטר? לא. אבל הוא ראה שאוכלוסיית הדגים משתנה. מכל להיות דגי ארץ ישראל, זה דגים של אזורים יותר חמים. הם לא טעימים, הם לא יודע מה. זה קטסטרופה. אז אולי, אם אתם באמת דואגים לזה, תדאגו שלא כל כך הרבה עשן, עשן, עשן. דווקא על זה התמקדתם. אם אתם אומרים איחוד אירופאי, שלא יהיה בכלל. אבל מה זה לעלות מחיר? אתם חושבים שבגלל העלת המחיר אנשים יקנו פחות? העשירים ממילא יקנו, לא אכפת להם. והעניים הם חייבים, אין להם כוח, אין להם זמן, זה מקל עליהם. אז יש למשפחה 12 ילדים, מתפוצצים מעבודה, ככה זורקים לפח. אז מה? אני אתחיל לשטוף כלים, אני מכיר ישיבה שעושים כלים. עושים כלים, אז לא יישאר להם זמן לילדים, לא יישאר להם זמן ללמוד תורה, לזמן למשפחה. הכל זה, על זה נאמר, יודעים מה זה? עוד פעם? לא. רק אנחנו אומרים שיש דברים יותר חמורים לתקן. ואם הוא מתקן דברים קלים ולא דברים חמורים, אז זה נאמר. הבנת מה זה? הנה הוא מבין. הוא מבין אנגלית, כקיצור. יש דברים כל כך חמורים. הרחוב מלא לכלוך. פקחים, מי שזורק לכלוך, כנס. זורק מן האוטו, כנס. אני ראיתי פעם רחוב אחד. בבוקר הוא נקי, ברחוב הוא בערב פח אשפה. שכחתי שם הרחוב. מי שזורק נייר אחד על הרצפה, כנס. על זה יכניס כסף למדינה, זה יממן את הפקחים. זה נקי. מה זה הוא זורק על הרצפה? אתה לא הולך לאחד לפח אשפה? מה זה צריך להיות? למה הרחוב הזה הוא פח אשפה שאי אפשר לתאר? אז תיתן כנסות על מי שזורק נייר אחד. וזהו. זה לא, זה... מה יהיה עם החבר'ה? הולכים ברחוב, מפצחים גרעינים, אתה הורס את כל הנוער עכשיו.
לא, אי אפשר לפצח כבשים בשקית. זה לא גזעי, נו. זה לא... צריך לפצח. אז יש מסלול גרעיני בכל אורך השבט שעולה. כנס. זה הכל. כן, מה הוא רוצה? הרב, יכול להיות שהסיבה לכל המסים לזה, כי עוד מעט החרדים והחרדים יוערו במדינה, זה עדיין גדול, זה אני יודע, מפחדים מהחרדים. שעוד מעט הם יוערו. כבר בכיתה א', הרוב הם דתיים. כי הדתיים יש להם בעיה, הרבה ילדים. והחילונים לא כל כך הרבה. גם הרבה, לא כל כך הרבה. פחדים שהחרדים ישתלטו. אז אני מודיע שאין מה לפחד. הם ישתלטו. זה רק עניין של זמן. ואתה חושב שעל ידי צלחת מפלסטי הם לא יתפשטו? יצחקת את אגד, נו ומתי הם מתפשטים? אלא אתה אומר, החרדים הם לא מכניסים כסף למדינה מספיק. זה נכון. אז בשביל זה פותרים על ידי חינוך, לא בכוח. והם לא רוצים ללכת לצבא, תיקח אותם לצבא בכוח, לתפוס אותו להנגריה, ויעשו, איך קוראים להם, החרדים פלוס, נו, חרדים יותר מהחרדים, קבוצה שלמה, מה? הפלג הירושלמי. יעשו הפגנות אלימות ברחוב, כל מי שמגייסים אותו בעל כוחו, הם שורפים 400 בניינים, לא יודע מה. זה לא עניין, זה לא ילך בכוח. זה ילך בחינוך ובשכנוע. ירושלים עיר הקודש. מתחלקת לשלושה חלקים ככל דבר בצהל. חילוניים, חרדים, ערבים. החילונים מכניסים כסף לקופה. החרדים והערבים לא. גורמים להיות בהפסידים. עיריית ירושלים מקבלת, לא זוכר פעם הראשונה, 800 מיליון. זה לא בסדר. הם צריכים לעבוד. אם לא, על מי אתה מדבר? על הערבים. אם זה מפריע לך שהערבים לא, החרדים לא עובדים, למה זה לא מפריע לך שהערבים לא עובדים? והם למעמסה למדינה? זה לא... כי זה... כי זה גזענות. זה נכון, זה נוח. כלפי הערבים, החרדים זה לא גזענות, כי הם יהודים. כל זה דברים לא ישרים. ואם רוצים שלא ישתמשו בצד... יש חד פעמי מתקלה, יודעים. איך זה נקרא? מה? נייר אולי, נייר יפה. אז יש חד פעמי מתקלה. אבל הוא יותר יקר. תוריד את המחיר של החד פעמי מתקלה. הוא גם יפה כזה, ציורים וזה. זה פלסטי, זה לא אסתטי. כזה נייר יפה, עבה, חצי קרטון. ופתרון את כל הבעיה. הפלסטי לא מתקלה. לוקח לא זוכר כמה, אה, גבי, 400 שנה, 300 שנה. זה לא הרבה, 300 שנה. עוד פעם, אירופה. אירופה. כן. פה זה לא אירופה, כן. כמעט. כמעט. גם האירופאים לא רוצים לשלם הרבה כסף על חד פעמי. ועכשיו שזה שם עשו, עכשיו הם חייבים ליצור אלטרנטיבות. וכמה שמייצרים יותר מזה, המחיר ירד. בסוף אנחנו יכולים לקנות שם בזול ולא צריכים לשלם כל כך הרבה מס על הפלסטיק שמפה. שכמה, לא יודע, זה גם מובן, לא יודע, זה כוח השוק. כל דבר שעושים לשפר איכות הסביבה הוא דבר טוב. אבל פה הדברים חשודים. אדם עושה דבר טוב. מתוך כוונה לא טובה, זה לא טוב. אדם עושה דבר רע, מתוך כוונה טובה, חמור. דבר טוב מכוונה רעה, זה רע. למה? כי
כי הכל, הכל זה באורות באורות. אחר כך זה יהיה מורעל, וזה יתמוטט. ויגידו, אי וחבל, כי המיני המקולקל. איך קוראים לו? באשה. הוא הרג את בית ירבעם. או קושקויה. הנביא אמר שזה מה שיקרה. הנביא אחיה. אבל הוא לא עשה כדי לקיים דברי הנביא אחיה, אלא כדי לקבל שלטון. אמר הנביא יהוא, יקרה לך מה שקרה להם. הוא גמר, הוא היה רשע. בסוף בא זמרי, הרג את כולם. ובסוף גם הוא נהרג. הוא מלך שבעה ימים, שקויח. וכן הלאה. זה חד גדיה הדבר הזה. אז אדם הוא עושה דבר טוב מתוך כוונה רעה, זה מתמוטט. כן. החרדים לא מקשיבים למה שהם אומרים. החילונים לא מקשיבים. הלאומים הדתיים לא מקשיבים. האשכנזים לא מקשיבים לזה. אף אחד לא מקשיב כלום. קוראים לזה המהפכה הביקורתית. זה צריך להתעדכן לפני כמה מאות שנים. אף אחד לא מקשיב כלום לאף אחד. חוץ מתלמיד ישיבה, שהוא כזה תומים, אומר לו הרם, תעשה זה מיד, הוא יתקף בפחד ועושה. אבל מחוץ לזה טיפוסים יוצא דופן, זה פרימיטיבי. אבל מחוץ לזה, אף אחד לא מקשיב. אתה רוצה שיש שינוי אצל החרדים, צריך לחנך ולשכנע. זה הכל. הדרכים האלה לא יעזרו כלום. היה אחד רצה להרוס אותנו, ובסוף, כל שהוא רצה להרוס יותר, התחזקנו יותר. פרו, שמעתם? פרו. זה לא הולך. אתה מפריע לנו? דווקא. דווקא נעשה. אתה לא תיכנס לנו בקשקס. מה זה פה? רוסיה? אתה רוצה שהחרדים ילכו לצבא? אל תכריח אותם ללכת. יבואו מרצונם. אתה תכריח אותם ללכת? דווקא לא יבואו. וככה זה כולם. אתה מכריח חילונים לשמור שבת? כן! דווקא יחללו. דווקא ייסו. אתה אוסר עליהם לאכול חזיר? יחלקו סנדוויצ'ים של חזיר. ברחוב שכחתי את השם, בן יהודה. בכוח זה לא ילך. חינוך, אמון, לאט לאט, סבלנות, זה בסדר. טוב, גמרנו לתקן את המדינה, צריך ליישם את השיעור, 12. אבל אתה יודע מה שכן, שזה חוק, חוק זה כפייה, ומה שאפשר לחוקק לטובת השמירת שבת, זה הרבה חוקים. ברשות הרבים, לא ברשות היחיד. ברשות היחיד אין כפייה דתית. ברשות הרבים, ודאי צריך סדר ברשות הרבים. עצור לשלם מס, 200 שקל. כפייה! עצור, אור אדום. כפייה! זה סדרי רבים. גמרנו כל השני. טוב.